אז קראנו לסדנה הזאת מחקר ככלי עבודה למורה. יש חיה כזאת עם סימן שאלה? אני הוספתי את הסימן קריאה, אני אתן לכם ספוילר. אני מקווה שאחרי ההתנסות, חלק מכן לפחות יסכימו להוסיף את הסימן קריאה. אז מה שנעשה בהתחלה, אני בכמה דקות, כי אני חייבת להודות מאוד גם לג'וש וגם לג'וני וגם אחר כך לאדם, שעזרו לבנות את הבסיס, את הפערים, להציג את הפערים האינרנטיים בין מחקר מדעי וכלי עבודה למורים, את העובדה שמדובר בשפות שונות. עיקר הזמן אנחנו נעשה התנסות בשתי מתודולוגיות שונות, ואז אנחנו נחזור ביחד לכמה דקות בשביל לנסות לבחון, או לראות אם חלק מכן לפחות מסכימים להוסיף סימן קריאה בסוף השאלה הזאת. אני אגיד שאנחנו היוזמה קיימים, והחזון שלנו הוא לחזק תרבות של שימוש בידע מדעי בתהליכי עיצוב מדיניות ועשייה חינוכית. ואז בעצם האמת היא אני אזכיר שוב את מה שג'וש דיבר עליו, את מה שהיה במושב האחרון בשתי הרצאות האחרונות, בעצם לא כזה ברור שאפשר. זאת אומרת, אני רוצה להגיד שיש הסכמה שכולם רוצים שיתוף פעולה. אין חוקר חינוך שאני אשאל אותו, תגיד, אני חושבת ש... חוקר חינוך שאתה רוצה שהשטח יכיר את מה שאתה עושה, שהעבודה שלך תוכל להשפיע על המערכת, והוא יגיד, אני? לא. לא, באמת לא. להפך, הם קמים בבוקר, זאת אומרת, הם קמים בבוקר והולכים לישון עם החוויה של שליחות, של שליחות. גם אין אנשי עשייה ומדיניות שיגידו מחקר. אני מכיר את בית הספר שלי הכי טוב, אני יודע מה צריך לעשות פה, בכלל לא אכפת לי מה קורה בעולם, או בכלל לא אכפת לי מה קורה אצל השכנים, או בכלל לא אכפת לי. זאת אומרת, ההנחה היא, ומה שקורה בפועל זה שכולם רוצים שיתוף פעולה. כששואלים ובוחנים, אז כולם גם מעידים שהוא לא קיים באופן שכיח. זאת אומרת, אני רוצה שהמחקר שלי יגיע לשדה. האם הוא מגיע? לא כל כך. אני רוצה, כשאני באה לתכנן שיעור, או לעשות איזשהו מהלך, לבחון מחקר, את עושה את זה? מתי פעם אחרונה קראת מחקר? אני מדי פעם שיוצא לי לשאול אנשי עשייה, מבקשת לציין מתי פעם אחרונה? לא. וברור ששנת, זה גם לא משהו שהוא לא בסדר, הם לא היו צריכים צורך בזה, כי גם כששואלים אותם, אז החוויה היא שהמחקר לא היה יעיל לעבודה שלהם. זאת אומרת, זה לא, הם היו בתואר שני ואמרו להם לקרוא, אז הם קראו, אבל זה לא היה יעיל ומהותי לעבודה, ובדרך כלל מאשימים את האחר. המחקר לא היה כתוב כמו שצריך, או הוא לא רלוונטי, או לא הבינו. זאת אומרת, חוקרים אומרים, גם מאשימים. המדיניות רצה קדימה, היא לא באמת שואלת שאלות, היא כבר החליטה ורק אז היא הגיעה אליי. בסדר? האשמה. על זה אני חושבת שאני אדלג, כי אני חושבת שאני חוזרת פה, ואם הייתי חוזרת, זה היה במילים פחות טובות ומוצלחות, גם מהפערים וכמה הם אינרנטיים ומהותיים. לזהות של חוקרים וכמה הם מהותיים לזהות של אנשי מדיניות ועשייה. מתחים אינרנטיים בין, ג'וני גל דיבר על שתי קהילות, זה באמת בתוכו, אז אני מדלגת על כל הדברים האלה. אז מה בכל זאת הקשר בין מחקר למדיניות ועשייה? אז אני חושבת שאפשר לתאר שתי גישות באופן כללי. יש גישה אינסטרומנטלית לינארית שתומר דיבר בפאנל ודיבר על הקו הזה ככה, אמר עזבו, זה לא הולך ככה, ואז הוא דיבר על המכינות והציע דברים אחרים, אבל זה הגישה האינסטרומנטלית ואפשר לתאר אותה לשני הצדדים. בסדר? גם אפשר לתאר איך מחקר מצפה בגישה האינסטרומנטלית, או מקווה או בונה את עצמו או משתפר כדי שיעשה מחקר, הוא יהיה כתוב בצורה יותר ברורה, הוא יגיע עד הדלת של לא יודעת מורה או מנהל בית ספר, ידפוק לו בדלת ויגיע עם שוקולד, בסדר? גישה לינארית, וגם איך המורה האחראי או איש המדיניות האחראי בצורה לינארית אומר, זאת הבעיה שיש לי, זה השאלה שאני מחפש, זה המחקר שאני צריך, אותו אני קורא ועושה. זאת אומרת, לשני הצדדים יש את אותו קו לינארי, זה לא עובד. או לפחות בימינו אנו זה לא עובד. אני גם אחזור להרצאה של יוסטמן עם פתיחת המידע היום, והאופן, הידע היום הוא לא לינארי, והגישה האינסטרומנטלית לינארית פחות עובדת.
הגישה של האליינמנט שהצענו לתרגם אותה להילה, זה הסביבה שבה אנחנו מנסים לפעול, שבעצם אומרת לא בצורה ישירה, אלא בדרכים אחרות. אז מה זה הדרכים האחרות? אז זה מה שנעשה עכשיו, נתנסה בשתי מתודות שאתם מתנסים, אבל גם האמת היא שאנחנו מתנסים, ואני חייבת להגיד שהיוזמה כגוף לא עושה סדנאות. מצד שני חשבנו שזה חשוב כל כך, ואם אתם הגעתם כאנשי מדיניות או אנשי מעשה או חוקרים ליומיים שכאלה, אז אולי תמצאו בזה תועלת, ואולי אחר כך תספרו לנו מה חשבתם על זה, ונוכל לחשוב מה עוד אפשר לעשות עם מתודות כאלה לשילוב. אז יש חלק מתנסים בשתי מתודות, זאת אומרת כל אחד, כל שולחן מתנסה במתודה אחת. למתודה אחת קוראים מתווה שיח, ומי שעומד מאחוריה זה נמרוד. איפה נמרוד? נמרוד, נמרוד, שהיה השנה עמית של היוזמה, נמרוד סמילנסקי פרידמן, או הפוך, שפיתח מתווה שיח, הוא גם כתב עליו, הוא מפרסם אותו, ועכשיו הוא עשה באונס חלק קטן ממנו כדי שיהיה אפשר להתנסות. אז חלק מהשולחנות יעבדו עם מתווה שיח, וחלק מהשולחנות יעבדו במתודולוגיה, שאיילה המציאה לה את השם, של גישוש בשדות זרים. זהו, אז חצי שעה עכשיו נעבוד, וננסה לראות אחר כך מה יצא מזה. טלי, מה עושים?